רואות שהבטנה יש לה פה תוספת. עכשיו, את התוספת הזאת עשה לה למה לא העברת, אני לא יודעת, גם פה יש כזה דבר, אותו דבר כמו פה. וזה היה בדיוק אותו הכפל שלמדנו בחולצה. אתם זוכרות את הכפל היפה? אנחנו תופרים אותו עד פה, ובלמטה תופרים אותו עד פה. של 4 סנטימטר? אוקיי, זוכרת. כן. אבל זה בטנה, לא רואים. אבל חייבים, כי את לא תוכלי ככה לחבק אף אחד. צריך. כן, צריך לפעמים. באמת, יהיה לך קשה לזוז. חייבים, בז'קט חייבים בבטנה, אנחנו עושים את זה בכוונה כדי שיהיה לנו נוח. אתם מבינות? כמו סוג של מתפרים כאלה. סוג של כפל. זה לא סוג, זה כפל לכל דבר. עכשיו, החלק הזה, הוא נתפר אחרי שאנחנו נעשה את כל היופי הזה, הוא נתפר לפה. אוקיי? איזה חלק זה? זה חלק עיבוד גב פנימי. את תראי אותו. בסדר? וככה, חשוב לזכור פה, שפה אתם רואות את העיגול הזה, זה בעצם החזה. כי פה אין לנו מתפר. שמות לב? מתפר שלנו הוא פה. ומה שקורה ברגע שאנחנו תופרות את זה, צריך לעשות פה את המילוי. המילוי שאנחנו תמיד עושות בפרינסס. זה סוג של פרינסס, כן? אתם זוכרות את הפרינסס? פה, כאן. וכאן באזור של החזה, טיפה לכווץ. בקטנה. כמו בשרוול. זה אמרת שזה חזה, נכון? זה החזה, זה אבל פה. איך לכווץ את זה? וזה ג'קט, לא? או שזה... לא, זה רק בבטנה, ממש. זה פנימי. סליחה. זה בבטנה. בבטנה, אוקיי. זה מתחבר עם זה תוך כדי, את רואה את הפיקים האלה? כן. גם פה צריך לעשות פיקים. אז בין הפיקים את מקפצצת. לא, עכשיו הבנתי שזה בטנה. זה עולה על זה בצורה כזאת, הפיק שלו פה. אוקיי, מתקדמים הלאה, מסתכלים מכאן לכאן, זה מותן. וזה האזור של הקיבוץ. זאת אומרת, הקיבוץ הוא פה. אתם רואות שיש מילוי? זה צריך להיכנס לזה. ברור? לא, לא הרבה. אותו חמוד, כן? שימו לב שהאורך של הבטנה והז'קט הם שונים. הערכים שונים. אתם רואות? יש הפרש של 1.5 סנטימטר. גם בבטנה של הגב יש הפרש. חייב להיות הפרש. ואחר כך מחברים. כן, בגלל שמחברים. והחיבור זה סוג של קווסט. שרוולים פה. שרוול אותו דבר. גם חיבור פה, ובתוך השרוול של הבטנה. עכשיו, לגבי הטיפול. אתם רואות את זה? זה עולה על זה, ואז יש גם רווח קטן. בסדר? תסתכלו אצלכם בבית בז'קטים, אתם גם תראו את זה. זה תמיד צריך להיות ככה. אוקיי? וגם צריך להיות הכפל הזה. אז בגלל זה אין לנו את האופרלוק. כן, אין לכם אוברלוק בכלל בז'קט.